בישול איכותי מתחילים בריטה. ועכשיו קונים שלישיית פילטרים בריטה ומקבלים פסטה בריא למתנה. ג'אמן, לרקוד את הטבע, להרגיש את הקצב, לשמוע עולם אחר ולהתרגש. חברים, אנחנו חייבים לגייס מתכנת חדש בהקדם האפשרי. תעשו טובה, שמישהו ישיג לי את המאסטר. נכנסתי לקומו ומחרתי את המעיל של אשתי. בפרק הקודם, זרוב סיפרה עד כמה נמאס לה מקשרים קצרים וחסרי משמעות. תלמה מזמינה את נשות ישראל להתפנק ביום שישי, ה-25 בדצמבר, בארוחת בוקר וסרט עם חברה. היום הזה התחיל כמו כל יום. קמתי ב-4 בבוקר בשביל להנק את הילדה. והבנתי את האבסורד. אין לי ילדה. בהריסות האלה, רוע אגדי ממתין. חוות החופש היא מיזם חינוכי חדש וראשון מסוגו בישראל. שלום ותודה שפניתם לדימפון. באתי דרוך ואני מוכן.